אנחנו ממשיכים את הסדרה על פרקי אבות. אנחנו בפרק ב' משנה י', פרק שני משנה עשירית. במשנה הזאת, מכאן והלאה, אנחנו נלמד ממרות, כל מיני משפטים, כל מיני אורחות חיים של גדולי התנאים שהיו תלמידיו של רבן יוחנן בן זכאי, שדיברנו עליהם בשיעורים הקודמים בפרק ב', משניות ח' וט'. פה אנחנו רואים קבוצות של שלוש ממרות שכל תנא ותנא אמר. הממרות האלה בעצם יגלו לנו אורחות חיים, זאת אומרת יגלו לנו איך הבן אדם מצד עצמו ידע לכלכל את דבריו, ידע לכלכל את מעשיו, שהחיים שהוא יחיה יהיו יותר מאושרים, יותר שמחים, יותר כיפים, בלי בלגן של עול, של שעבוד, של צרות, של איך אפשר לחיות באופן כיף, שמח ומועיל, עם האישה, עם הילדים, עם המשפחה, עם הקהילה, עם השכנים, עם כולם. אחד מהעצות, אומר רבי אליעזר, הם אמרו שלושה דברים, רבי אליעזר אומר, יהי כבוד חברך חביב עליך כשלך. יש לבן אדם שלושה דברים שהוא אוהב. כסף, כבוד ועוד כבוד. כל מה שבן אדם אוהב כסף, חוץ מהנוחיות, זה כדי שיוכל להביא לו כבוד. הכסף הוא הכי תמצא לכבוד. זאת אומרת, אם הוא היה בעולם לבד, בלי שהוא יוכל לעשות על אף אחד דאווין עם הכסף שלו, לא הרבה אנשים היו רוצים כסף. כסף הוא הכי תמצא לכבוד. זאת אומרת, הוא דרך להשיג כבוד. הכבוד, כשעצמו, הוא טוב, אם יודעים איך להשתמש בו. אין בן אדם כמעט בעולם שאם תפגע בו הוא יגיד לך תודה. שאם תפגע בו הוא עוד יאהב אותך. מאוד קשה הדבר הזה. הכבוד של הבן אדם זה האגו הפנימי שלו, זה כל כולו. בא התנא ואומר, אתה רוצה הצלחה בחיים? מה תעשה? לא תשקיע בבורסה. לא תקנה לך בית, נדלן, עם בריכה. יהי כבוד חברך חביב עליך כשלך. הכבוד של החבר שלך, איך שאתה מכבד את החבר שלך, יהיה כמו הכבוד שלך. איך אפשר? אני יחבב את הכבוד של החבר שלי כמו הכבוד שלי, למה מה קרה? מה? חבר סך הכל, מה? אומר רבי אליעזר, זה הסוד של החיים שפותר את כל הבעיות של המריבות, של השלום בית, של החינוך ילדים, של היחס השכנות, של הבגידות, של הצרות, של הכל. למה? כבוד. האישה פגעה בבעלה, הבעל פגע באשתו, הילד נפגע מההורים שלו, מהמורים שלו, השכן הזה נפגע מזה, החבר הזה נפגע מזה, הוא פגע בו והוא עשה. לא שמרו על הכבוד, כל אחד לא שמר על הכבוד של חברו. יהי כבוד חברך חביב עליך כשלך. אם הכבוד של החבר שלך יהיה כמו שלך, הכל יהיה בסדר. דבר שני, ואל תהי נוח לכעוס. מה זה ואל תהי נוח לכעוס? יש בן אדם, אתה מדליק אותו כמו שאתה שופך נפט, שם גפור והולך. כמו פצצה. הוא מתפרץ. כל דבר הכי קטן, אי אפשר לדבר עם הבן אדם. אתה אומר לו משהו, כבר חושב, כן, עשית ככה, כך. בן אדם חמזיק. בן אדם שהוא קצר רוח. אומר רבי אליעזר, אתה רוצה הצלחה בחיים? אתה רוצה שיהיה חיים מאושרים? אתה רוצה שהחיים הם באמת יהיו חיים? הדבר השני, שתקפיד עליו. אל תהי נוח לכעוס. שהכעס לא יהיה אצלך מונח בכיס, כי אתה שאתה רוצה, אתה שולף אותו, לוקח אותו, אל תהי נוח לכעוס. ושוב יום אחד לפני מיתתך, הדבר השלישי שהוא אומר, ושוב יום אחד לפני מיתתך, זאת אומרת, כל אדם צריך לחשוב על היום שהוא יבוא לתן דין וחשבון לפני בורא העולם. מגיע היום שאת כל אחד ואחד מיצורי העולם יכניסו למקום שהוא 2 מטר על 2 מטר, או 2 מטר על מטר, יחסו אותו באדמה, יעשו להם מצבה יפה וזהו, והוא יישאר שם לבן, ואז הוא נשמע תעלה למעלה. מה האדם יעשה אז? מה הוא ידבר ומה הוא יצטדק? את מה הוא יסביר על כל מעשיו שהוא עשה? ושוב יום אחד לפני מיתתך, הבן אדם הרי לא יודע את זמני מיתתו, אז איך הוא ישוב יום אחד לפני המיתה שלו? מתי הוא יודע שזה היום של המיתה?
בורא העולם לא מגלה לאדם את היום של המיטה, כי אם כן בן אדם יחגור, כל החיים שלו ילך, דיסקוטקים, מסיבות, בלגן, פריצות ודברים כאלה, יום אחד לפני, שם כיפה, ציצית, תפילין, חוזר בתשובה, וזה מה שבורא העולם לא רוצה. בורא העולם רוצה שכל החיים תהיה מחובר אליו, שכל החיים תהיה מחובר לתורה, למצוות, לקדושה, למעשים טובים, לגמילות חסדים, שתכיר במי שאמר והיה עולם, שתכיר בהשגחה הפרטית הזאת. איך אתה זוכר לזה? אם הבן אדם כל רגע חושב, שוב יום אחד לפני מיטתך. הרי אנחנו לא יודעים מתי יום המיטה. אומר פה רבי אליעזר, אתה לא יודע? אז כל יום תחשוב, אולי זה מחר. אז היום תחזור בתשובה, אולי זה מחר. מחר אתה חוזר בתשובה, אולי זה מחרתיים. וזה מה שחזל אומרים, וגם הברטנורא פה. לפי שאין אדם יודע אם אתה ימות, יעשה תשובה היום שמיימות למחר. אין אדם שהוא יודע, היום אני אחיה את כל היום. אין בן אדם, הרבה אנשים חשבו ככה, ומתו בתאונות דרכים, בר מינן, בהתקפי לב, וחס ושלום בפיגועים, בדברים נוראים. אז כל בן אדם צריך לבוא ולחזור בתשובה, ואדם שחוזר בתשובה על מעשה, איזה דרגה. איזה מעלה גדולה זאת בן אדם שחוזר בתשובה, הבן אדם כמו מתאור עולה, הנשמה שלו עולה, נפתחים לו שערי גן עדן, כי הוא קיבל על עצמו על תשובה באמת. והוא מתחמם כנגד אורן של חכמים. הרבה אנשים חוזרים בתשובה, עושים הכל, אבל נשארים באופן עצמאי. זאת אומרת, לא מתחברים לרב, לא מתקרבים לרב. בא התנא ואומר, ושוב יום אחד לפני מיטתך, ומתחמם כנגד אורן של חכמים. זה בעצם עוד הסבר על זה שאמרנו שהם אמרו שלושה דברים, ופה אנחנו רואים ארבעה דברים. מה הוא אמר? הם אמרו שלושה דברים, יהי כבוד חברך חביב עליך כשלך, ואל תהי נוח לקרוס, ושוב יום אחד לפני מיטתך, והווה מתחמם כנגד אורן של חכמים, זה ארבעה דברים. אז יש בזה הרבה פירושים, אחד מהפירושים זה, ושוב יום אחד לפני מיטתך, אתה תחזור בתשובה. אבל איך אתה תחזור בתשובה? איך התשובה שלך היא תחזיק מעמד? איך הדרך של התשובה שלך, אתה תדע שהיא בעצם הדרך הטובה? ולא איזה סתם משהו שאתה חושב שאתה בתוך תהליך של תשובה? והווה מתחמם כנגד אורן של חכמים. אתה צריך להתחמם כנגד אורם של חכמים, ולראות מה הם תלמדי חכמים, ולהידבק בהם. אבל מה, בן אדם יגיד, אני אדבק, אני אדבק, אז יאללה, יש לי חבר. התלמיד חכם הוא כמו חבר שלי. הוא בא, תופך לו על השכם, צוחק איתו, יורד עליו, אוי ואבוי. אומר רבי אליעזר, וזהיר בגחלתם שלא תיקווה. אוי ואבוי, תלמיד חכם שמקפיד, השם ירחם. שנשיכתם נשיכת שועל, והקיצתן הקיצת הקרב, ולחישתן לחישת צרף, וקולתי ואין כחלי אש. אומר רבי אליעזר, תיזהר לא לפגוע חס ושלום בתלמידי חכמים. גם אם אתה חבר שלו, גם אם אתה מכיר אותו. אוי ואבוי, כמה עונש הנורא הזה. יש סיפור. לא לפני הרבה זמן. סיפור קרה בערך לפני 35 שנה בישיבת פורת יוסף. סיפר הזה אחד מתלמידי חכמים שבדור, ואמר שהיה רב, שלפני פורים, רצו התלמידים לעשות קצת צחוק מהרב, וזה לא בשביל להשפיל אותו, סתם פורים. הלך אחד התלמידים, עשה לרב כוס תה, ושם בכוס תה מלא מלח, במקום סוכר מלח. הרב שתה, וראה כולם צוחקים, וראה כולם זה, וראה שאותו בחור צוחק בקולי קולות, וידע שהוא עשה את זה בכוונה. הרב הקפיד ואמר, אני תמה, אם הבחור הזה יגמור את שנתו. אותו בחור נפטר. נפטר באותה שנה. כמה זה קפד הנורא של תלמידי חכמים. תלמיד חכם הוא לא חבר שלך, גם אם הוא נראה חבר שלך. כמה אדם צריך לשמור על כבודם של החכמים? כל שכן על כבודם של זקני הדור, על כבודם של גדולי הדור. וזה מה שבא רבי אליעזר ומלמד אותנו. והווה זהיר בגחלתן שלא תיקווה. אדם ייגע בגחלת, יכול להיות שלא יקווה. אז אדם לוקח אותה מלגחיים, אדם לוקח אותה בזהירות, שנשיכתם נשיכת שועל. למה דווקא הוא אמר שועל? השועל, השיניים שלו הם עקושות. הוא נושך והבשר נכנס בפנים, ואז אם הוא מרומם את הראש, הבשר נקרא. זה התלמיד חכם מוחס ושלום מקפיד, זה נתפס הקפדה, ואם זה יוצא, זה כואב מאוד מאוד מאוד. והקיצתם הקיצת הקרב. הקרב, הקיצה שלו הרבה יותר קשה משל נחש, הוא הרבה יותר ארסי. לכן נפסק להלכה, אדם שמתפלל 18, אפילו נחש כרוך לו על הכבב, לא יפסיק, אבל הקרב כן. נחש הוא עוקץ רק בשליחות, הקרב לא, הקרב הוא יותר מסוכן. ולחישתן לחישת שרף, שרף זה סוג של נחש, שהוא היה מוציא לחש ששורף בשעה שהוא נוחש, כמו איזה
אש כזה, הערס שלו היה כל כך חזק, שכל מה שהיה נפגע בו, תוך כדי הלחש שלו, שהוא היה מוציא מהפי, הוא היה מחלה אותו. ככה זה התלמידי חכמים, כמה צריך להיזהר על כבודם. וכל דבריהם כגחל אש, כל הדברים של חזל, גם מה שלפעמים בן אדם אומר, בוא נה, לא נראה לי כל כך מה שחזל אמרו פה בגמרא, לא מסתדר לי, לא מתאים לי, תיזהר. אתה משחק באש, באמת באש, וכל דבריהם כגחל אש. זכותם של חכמי ישראל בכל הדורות יעמדו לנו ולזרינו, ולזרע זרינו עד עולם, בהצלחה ובשפע, פרנסה וכלכלה, רוחני וגשמי, לנו לכל ישראל, ונאמר אמן.